שלום לכולכם, תודה שהצטרפתם אלינו ל-Innovation Over Lunch, סדרת מפגשים שרשות החדשנות עושה על מנת להעמיק בנושאים שונים בעולם החדשנות הישראלי. היום אנחנו נקדיש את המפגש לדוח החדשנות שרשות החדשנות השיקה לפני שבועיים. יפתח דרור בין, מנכ"ל רשות החדשנות, שיציג את תמונת המצב של ההייטק הישראלי. לאחריו ידבר אסף קובו, שיעמיק בנושאים נוספים שקשורים לדוח, כמו למשל כוח האדם, תמונת מצב של כוח האדם בהייטק הישראלי. אנחנו נסיים את המפגש עם תשובות לשאלות שאתם תשאלו, אתם מוזמנים לשאול שאלות לאורך כל המפגש בצ'אט, ובנוסף אנחנו מקליטים את המפגש הזה ליוטיוב, והוא יהיה זמין ביוטיוב של רשות החדשנות תוך מספר ימים, אז מקווה שתעשירו את עצמכם, ותודה, דרור אליך. תודה רבה נועה, שלום לכולם, אני שמח לראות כל כך הרבה משתתפים בוובינר ולראות שמצב ההייטק הישראלי חשוב ומעניין כל כך הרבה אנשים. כפי שנועה אמרה, כמדי שנה אנחנו מפרסמים את דוח מצב ההייטק הישראלי. השנה הוא מתפרסם בזמן מיוחד. כפי שאתם יודעים, ההייטק הישראלי מתפתח כבר החל מתחילת שנות ה-70, אבל אני חושב שבעשור האחרון הוא תפס תאוצה ומקום כל כך מרכזי בכלכלה הישראלית שהוא הפך לנושא מאוד מעניין לציבור הרחב, וכמובן שאנחנו מפרסמים אותו בתקופה שהיא סוג של משבר, גם עולמי, גם מקומי, בגיוסים להייטק וכולי, ולכל הדברים האלה גם אני וגם אסף קובו, דוקטור אסף קובו שהוא הכלכלן הראשי של הרשות, נתייחס בדברים שנציג לכם. כפי שנועה אמרה, אנחנו יותר מנשמח לקבל שאלות ולענות עליהן בסוף המצגות. אז בואו נעבור למצגת. אני מקווה שכולם רואים היטב את המצגת. תמונת המצב של ההייטק הישראלי בשנת 2023. תחילה כמה מילים על רשות החדשנות למי שלא מכיר. וגם למי שמכיר, אולי כיצד אנחנו מציגים את עצמנו וכיצד אנחנו חושבים, מאיזו זווית אנחנו חושבים על עולם ההייטק הישראלי. הרשות היא תאגיד שממומן על ידי ממשלת ישראל ואחראי מטעמה על ההשקעות שלה ועל המדיניות שלה מול תעשיית ההייטק. המשימה שלנו היא חיזוק תחרותיות בחדשנות הישראלי כמוקד עולמי של חדשנות טכנולוגית פורצת דרך, אשר מביא לצמיחה מכלילה ולחוסן כלכלי למדינת ישראל. המשימה הזאת מבטאת שינוי פרדיגמה שגם אנחנו עברנו בשנים האחרונות. אם בעבר סטארט-אפים קמו בעיקר בעמק הסיליקון ובישראל, ולכן זכינו לכינוי סטארט-אפ ניישן, הרי שבעשור האחרון הרבה מאוד מדינות הבינו שחדשנות טכנולוגית היא המפתח לתעשיית העתיד, ולכן השקיעו הרבה ולפתח מה שנקרא tech hubs גם אצלהן, ואנחנו רואים היום, חוזים היום בעלייה של מרכזי חדשנות גם באסיה, גם באירופה וגם בצפון אמריקה במקורות אחרים מאשר רק בעמק הסיליקון, ולמעשה כל מרכזי החדשנות האלה נמצאים בתחרות, הם מתחרים בראש ובראשונה על הון הסיכון, הון הסיכון זורם מהאב להאב מאוד בקלות ומחפש את המיזמים הטובים ביותר, אבל גם יזמים זורמים בין טק-האבס, גם עובדים זורמים, גם חברות ממש עוברות מהאב אחד לשני. ישראל, כפי שאתם דף תראו בשקפים הבאים, הגיעה למעמד באמת בליגת העל העולמית של האבי החדשנות, ואנחנו רוצים לוודא שאנחנו מחזקים ומשפרים את התחרותיות שלנו כדי לשמור על המעמד שהגענו אליו. אנחנו פועלים כדי לקיים את המשימה הזאת, להשיג את המשימה הזאת, אנחנו פועלים בכמה צורות. הצורה הראשונה ואולי הכי מוכרת היא השקעה ישירה בסטארט-אפים ובפרויקטי מו"פ בתעשייה. אנחנו משקיעים בפרויקטי מו"פ שמביאים לעולם חדשנות טכנולוגית פורצת דרך בסיכון גבוה, מקומות שבדרך כלל השוק הפרטי מתקשה להשקיע לבדו ולכן משקיע פחות מדי, ואנחנו כגוף שמשקיע בשם המדינה נכנסים לשם כדי להוריד סיכון ולמשוך אחרינו את התעשייה, את המשקיעים הפרטיים. אנחנו משקיעים גם במה שנקרא הערכות לגלי הטכנולוגיה העתידיים, תשתיות שחסרות באקוסיסטם לטכנולוגיות מפציעות, אם זה מעבדות, אם זה הון אנושי, אם זה מחקר באקדמיה,
ודברים נוספים, אנחנו משקיעים בזה. אני בטוח ששמעתם על התוכניות הלאומיות לבינה מלאכותית, למחשוב קוונטי, לביו-קונברג'נס. הדברים האלה נופלים תחת ההיערכות לגלי הטכנולוגיה העתידיים. ביחד בשתי הפעולות האלה, אחד ושתיים, אנחנו משקיעים כ-2 מיליארד שקל בשנה, מה שעושה אותנו את קרן ההשקעות הגדולה בארץ, אבל כפי שאמרתי, אנחנו משקיעים במקומות שבהם השוק הפרטי לא יודע להשקיע לבדו. הפעילות השלישית, שאולי היא הכי פחות מפורסמת, היא פעילות מאפשרת להסרת חסמי צמיחה. מכיוון שאנחנו בקשר ישיר כמעט עם כל חברות ההייטק בישראל, אנחנו מהר מאוד מזהים חסמים לצמיחה, אם זה חסמים רגולטוריים, חסמים של מיסוי או כל חסם אחר, ובמקרה כזה אנחנו מושיטים יד לרשות או למשרד הממשלתי הרלוונטי, ויחד איתם אנחנו פועלים להסרת החסם הזה, כדי להבטיח שההייטק הישראלי ימשיך ויצמח וימשיך ויסגשג לטובת כולנו. כפי שאמרתי, השקעות של בערך 2 מיליארד שקל בשנה, בהחלט בהיקף מאוד משפיע, מאוד משמעותי. אז אנחנו מדברים הרבה על חשיבות ההייטק לכלכלה הישראלית. רציתי לחלוק איתכם כמה מספרים שאולי על שקף אחד מדגימים כמה התעשייה הזאת חשובה לכלכלה. קודם כל, ישראל משקיעה כ-5.5%, 5.6% מהתמ"ג במו"פ. זה המקום עם ההשקעה במו"פ הגבוהה ביותר בעולם. רק לשם השוואה, ב-OECD הממוצע הוא בערך חצי מהמספר הזה. אנחנו במקום הראשון העולמי כבר הרבה מאוד שנים, וממשיכים לשמור על המקום הזה. כ-12% מהעובדים השכירים בישראל עובדים בהייטק, גם כן מקום ראשון בעולם. 18% מהתוצר הם מתעשיית ההייטק, גם כפי שכבר ניחשתם בטח מקום ראשון בעולם. לרפרנס, בארצות הברית זה בערך 9-10% מהתוצר, באירופה זה בערך 5-6% מהתוצר. בהחלט אינדיקטור מאוד מאוד שונה וייחודי בעולם. אותם 12% מהשכירים משלמים 30% מתשלומי מס הכנסה לממשלת ישראל, אז אתם מבינים את הפערים בהכנסה בין מגזר ההייטק לבין מגזרים אחרים, ענפים אחרים בכלכלה, ובערך 50% מהייצור מקורו בהייטק הישראלי. אז כפי שניתן לראות, בכל האינדיקטורים באמת השפעה אדירה. אבל זה לא תמיד היה ככה, ותכף נדבר גם על ההתפתחות שהביאה אותנו לנקודה הזאת. עוד מדד שאנחנו עוקבים אחריו באותה תחרות עולמית, זה כמות חברות ההייטק שפועלות באותם טק-האבס שהזכרתי שאנחנו בתחרות איתם, ואנחנו משווים את עצמנו או למטרופולינים, מרכזים מטרופולינים שהם בגודל שלנו, כמו למשל סן פרנסיסקו, ניו יורק, אפילו גדולים מאיתנו האמת, או למדינות בגודל שלנו, כמו שוודיה או שוויץ, או למשל סינגפור. וכפי שאתם רואים, גם כשמשווים אותנו במספרים אבסולוטיים לטק-אפס אחרים, אנחנו במקום שלישי בעולם, אחרי עמק הסיליקון, ניו יורק, 9,000 חברות הייטק עובדות פעילות בישראל, נכון להיום, אחרינו לונדון, בוסטון, לוס אנג'לס, בייג'ין, שנגחאי, פריז וכולי. באמת מספרים מטורפים, כשמנרמלים את זה להיקף האוכלוסייה זה בכלל מטורף, ואז אנחנו ממש במקום הראשון ברמה העולמית. מעבר לזה, פועלים פה כ-400 חברות רב-לאומיות, כולנו נוסעים בכבישים ורואים את הלוגוים על הבנייני משרדים, אין כמעט חברה רב-לאומית שמכבדת את עצמה שלא נמצאת באקוסיסטם הישראלי. רובן הגיעו לפה דרך רכישות של סטארט-אפים, חלקן פשוט באו ופתחו פה מרכזים, אבל אין ספק ש-400 חברות הללו מוסיפות גם הרבה מאוד ידע ומומחיות ומיומנויות שעוזרות לפתח עוד יותר את האקוסיסטם המקומי, וגם כ-500 גופי השקעה, גם Venture Capital וגם Corporate Venture Capital, כולם פעילים פה בהשקעות בשלבים שונים של סטארט-אפים, אם זה ב-early stage, אם זה ב-later stage, וכמובן שזה ביצה בתרנגולת, ככל שיש פה יותר גופי השקעה, ככה יקומו יותר סטארט-אפים, וככל שיש יותר סטארט-אפים, יבואו יותר גופי השקעה. דיברתי קודם על העובדה שלא תמיד ההייטק היה כל כך מרכזי לכלכלה הישראלית, אפשר לראות פה השוואה, במשך העשור האחרון בין מספר ענפים, ענפי השירותים, הפיננסים ושירותי הביטוח, הבינוי, תעשייה, המסורתית, קריאה וחציבה, מסחר סיטונאי וקימונאי, ולמעלה ההייטק,
אפשר לראות שלפני עשור ההייטק היה קרוב בגודלו לענפים הללו, ותראו מה קרה בעשור האחרון, לאיזה היקף הגיע ענף ההייטק, צמיחה של 130%, ואם תרצו, הוא למעשה היום בגודל של ארבעת הענפים שמתחתיו, כולם ביחד, אם סוכמים אותם. אנחנו כמובן פועלים ומקווים שהמגמות האלה ימשיכו, ושההייטק הישראלי ימשיך לצמוח. יש גם נקודות שהן נקודות לתשומת לב, שהן אולי נקודות שאני ארצה לעבוד על לשנות בהן קצת את האיזון בשנים הקרובות. ניתוח מאוד מעניין, עוד פעם, בהשוואה לטק-אפס אחרים בעולם, כמה מתוך הכסף שמושקע במו"פ נעשה על ידי המגזר הפרטי לעומת הממשלה. אמרתי קודם שישראל במקום הראשון בעולם מבחינת השקעה במו"פ, אבל כשמנתחים את החלוקה רואים שמתוך זה 91% מושקעים על ידי הסקטור הפרטי ורק 9% על ידי הממשלה. אתם רואים שבמדינות אחרות התמונה אחרת לגמרי, אפשר לראות את הממוצע של ה-OECD, הוא רק 73% על ידי המגזר הפרטי. אפשר להתווכח על זה כמאמר מי שנמצא בהייטק, האם זה באג או פיצ'ר. אלה שטוענים שזה פיצ'ר יגידו שמכיוון שההייטק הישראלי כל כך אטרקטיבי ומושך לפה כל כך הרבה גופים פרטיים, אז בוודאי שהחלק של הממשלה קטן יותר. סליחה, רואים את המצגת שלי או שהיא נעלמה? אוקיי, אני מניח שרואים. אז ואלה שטוענים שזה באג, אומרים שזה לא טוב שההייטק תלוי אך ורק בהשקעות של מגזר הפרטי, שגם הממשלה צריכה להיות יותר פעילה במו"פ, כפי שזה אכן במדינות אחרות, וכנראה שהוויכוח הזה עוד יימשך הרבה. עוד נקודה מעניינת בגרף הזה, אפשר לראות פה את החלוקה בתוך הסקטור הפרטי, בין התכלת לבין הוורוד, או לא יודע, הצבע הזה בדיוק. אפשר לראות שחלק גדול מההשקעות במגזר הפרטי, בהייטק, בהשקעות המו"פ, במקורן, במשקיעים זרים. תראו את אחוז המשקיעים הזרים במדינות אחרות, למשל בשוודיה, רוב הכסף שמושקע במו"פ במגזר הפרטי הוא של חברות או ישויות שוודיות, חלק קטן יחסית מגיע מבחוץ, אצלנו 50% מגיע מבחוץ, וזו נקודה גם משמעותית בכל השיח היום על האי יציבות הפוליטית והאם זה מרתיע משקיעים או לא מרתיע משקיעים. כשאנחנו כל כך תלויים במשקיעים זרים, אנחנו חייבים להיות מאוד זהירים בנקודה הזאת. וזאת באמת, זה זמן טוב לעבור ולדבר על המשבר או על הירידה בהשקעות בהייטק. ניתן לראות בגרף הזה את ההשקעה הרבעונית, בעמודות אפשר לראות את ההשקעה הרבעונית של הון סיכון, גיוסים פרטיים בסטארט-אפים ישראלים. בגרף הוורוד אפשר לראות את מספר סבבי הגיוסים בכל רבעון כזה. אנחנו רואים מעולה את המגמה ארוכת השנים של גידול איטי בין השנים, ואז פתאום את הקפיצה הבאמת פנומנלית שהייתה במהלך 2021 והחצי הראשון של 2022. ומאמצע 2022 אנחנו רואים את ההתקררות של השוק. יש הרבה סיבות לכך שהשוק התחיל להתקרר באמצע 2022, אם זה ההתפרצות של האינפלציה, העלאות הריבית שבאו בעקבות ההתפרצות האינפלציה, המאבק הגיאופוליטי בין סין לארצות הברית, המלחמה באירופה, כל הדברים האלה הורידו מאוד את התיאבון העולמי של משקיעי הון סיכון להשקיע בחברות סטארט-אפ, והמגמה הזאת של ירידה היא בהחלט חלק ממגמה עולמית של ירידה בהשקעות בכל מרכזי החדשנות בעולם. יחד עם זאת, אנחנו רואים כבר ברבעון הראשון והשני אצלנו גם כמה אינדיקציות שכנראה שהאי יציבות הפוליטית פה בישראל משפיעה על ההשקעות בישראל בצורה נוספת. וגם למי שמעוניין להעמיק, פרסמנו על זה נייר עמדה לפני כחודשיים, שמתאר את האינדיקציות האלה שאנחנו רואים. עוד נקודה שנרצה לטפל בה בשנים הקרובות זה הגיוון של ההייטק הישראלי. אפשר לראות פה את אותן השקעות פרטיות בסטארט-אפים בשנת 22, את החלוקה שלהם בין מגזרים שונים של ההייטק, מתוכנות ארגוניות, פינטק, סייבר, תקשורת, ייצור, מדעי החיים, בריאות דיגיטלית וכולי. ואפשר להסתכל על הגרף הזה בשתי צורות שונות. מצד אחד אפשר לראות שיש בישראל
מומחיות בעולם התוכנה, מה שנקרא Information Communication Technology. אנחנו מעצמה במספר סטארט-אפים בתחומי הסייבר והפינטק והתוכנות הארגוניות, בהרבה סגמנטים של השווקים האלה ישראל היא מובילה עולמית, וזאת בהחלט נקודה מצוינת, כי יש פה למעשה התמחות ויתרון תחרותי שישראל פיתחה בעולמות האלה. אז זה דרך אחת להסתכל. הדרך השנייה להסתכל היא שאנחנו רואים שיש הרבה סקטורים אחרים שבהם ההייטק הישראלי כבר פעיל, וזו נקודה טובה, אבל הם קטנים, ואנחנו נרצה לראות אותם צומחים. למעשה הרבה מאוד מהחדשנות העולמית בעשור האחרון רחבה על הגלים של הצגת הסמארטפונים והרשתות החברתיות והמעבר לענן, כלומר כל הדברים שקשורים לאפליקציות ולתוכנה וכולי, אבל אנחנו רואים שינוי פרדיגמה בעולם, והאנושות צריכה פתרונות שהן לא רק בעולם הווירטואלי, אלא גם בעולם המוחשי, שאלות של איך לספק מזון ואנרגיה ושירותי בריאות בצורה טובה לאוכלוסייה הגדלה, בזמן שצריך לצמצם את פליטות גזי החממה כדי להתמודד עם משבר האקלים, כלומר פתרונות טכנולוגיים שיעזרו בעולמות המוחשיים לאנושות להתמודד עם האתגרים האמיתיים של הקיום האנושי על פני כדור הארץ בעשורים הקרובים, כאשר האוכלוסייה גדלה, הכלכלה גדלה, אבל אנחנו רוצים להמשיך לחיות פה על הכדור הזה. בקיצור, יש הרבה אתגרים, ומה שיפה לראות שכבר התפתחו קלאסטרים, קלאסטרים, למשל תראו את הקלאסטר של אגרוטק, פודטק ומים, יש פה את הקלאסטר של האנרגיה, תחבורה מתקדמת, ייצור מתקדם, הרבה מאוד דברים שכבר קורים, ואנחנו רוצים לחזק אותם ולראות את ההייטק הישראלי מתגוון. ולצורך כך רצינו לחלוק איתכם גם כאן איזשהו גרף שמשווה את ההשקעות שלנו לעומת ההשקעות של השוק הפרטי. כפי שאמרתי בתחילת דבריי, אנחנו משקיעים במקומות שבהם אנחנו רואים שהשוק הפרטי מתקשה להשקיע לבד, משקיע פחות מדי, אפילו לא משקיע בכלל. ומה שמושווה פה בברים הכחולים זה התפלגות השקעות הרשות, כלומר תקציב הרשות שהיה בשנת 2027, איך הוא התפלג בין המגזרים השונים של ההייטק, לעומת הברים הוורודים, שזה התפלגות ההשקעות של הסקטור הפרטי. ואפשר לראות שלמשל במכשור רפואי הסקטור הפרטי השקיע 1.8%, אנחנו השקענו 17.3% מהתקציב שלנו. אותו דבר בייצור מתקדם, בפארמה ותרופות, תחבורה חכמה, אגרוטק, פודטק ומים. לעומת זה, בתוכנות ארגוניות שבהן יש המון משקיעים פרטיים, אתם יכולים לראות שאחוז ההשקעה שלנו מאוד נמוך. פינטק למשל לא מופיע פה בכלל, מכיוון שאנחנו לא משקיעים בכלל בפינטק, וזה פה זה איפשהו בצד שמאל, בצד האפס. אז זו, כפי שאמרתי, התורה כולה על רגל אחת. ההשקעות שלנו מכוונות לצורך הגיוון, לצורך כניסה לתחומי סוג חדשים להייטק, ולמשוך אחרינו את היזמים ואת המשקיעים הפרטיים. מעבר לזה, אנחנו נערכים לגלי הטכנולוגיה הבאים ולגלי החדשנות הבאים. הזכרתי בקצרה את תוכניות הבינה המלאכותית, הביו-קונברג'נס, המחשוב הקוונטי. על הבינה המלאכותית אין טעם להכביר מילים, כולנו בחודשים האחרונים נחשפנו לפריצות הדרך בעיניי היפהפיות של הבינה המלאכותית היוצרת, אנחנו רק בתחילת המהפכה הזאת, העולם כפי שאנחנו מכירים אותו הולך להשתנות, אנחנו ביחד עם גופים אחרים בממשלה שעוסקים במחקר ופיתוח כמו ות"ת מל"ג שעוסקת במחקר ופיתוח באקדמיה, ומפעל שעוסקת במחקר ופיתוח ביטחוני, ביחד מאגמים משאבים ומשקיעים בתשתיות לבינה מלאכותית בישראל, כדוגמת מחקר מוביל באקדמיה, פיתוח הון אנושי, מעבדות של מחשבי על, פתיחה של מאגרי נתונים כדי לאפשר לבינה מלאכותית להתאמן, פיתוח של מודלי שפה גדולים בעברית ובערבית, כדי לאפשר גם שירותים לאזרחים במדינה ואולי גם באזור. בקיצור, הרבה מאוד פעולות תשתיתיות כשייצרו פה את מה שצריך, מה שנדרש ליזמים, למשקיעים, כדי להקים חברות מצוינות בתחומים שעושות שימוש בבינה מלאכותית. ואגב, כבר היום ישראל מדורגת גבוה מאוד ביכולות הבינה המלאכותית שלה, מקום 7 בעולם, ואם מנרמלים את זה לגודל האוכלוסייה אפילו מקום 2 בעולם, בערך 2,200 חברות הייטק כבר עושות שימוש עמוק בבינה מלאכותית באופרינג שלהן, אז אנחנו מתחילים במקום גבוה. תחומי הביו-קונברג'נס,
איזה תחום של החיבוריות בין עולמות הביולוגיה ומדעי החיים יחד עם הנדסה ומחשוב. הפריצות הדרך שנעשו בעשור האחרון בפענוח ה-DNA, ה-RNA, החלבונים האנושיים וכולי, מאפשרים ליצור בעצם מוצרי חיים שאי אפשר היה ליצור קודם. אני אתן כמה דוגמאות לסטארט-אפים שכבר עובדים היום בישראל, שזה נשמע דמיוני שהם עושים את מה שהם עושים, אבל זה המצב. סטארט-אפים שמפתחים בינה מלאכותית שחוקרת ומפתחת תרופות בעצמה, סטארט-אפים שמייצרים מדפסות תלת מימד שמדפיסות איברים ביולוגיים מחוץ לגוף שאחרי זה אפשר להשתיל אותם, סטארט-אפים שמפתחים ננו-רובוטים שמשייטים בתוך מערכת הדם ומשחררים תרופות בדיוק על הגידול הסרטני, ועוד ועוד, באמת רק הדמיון פה הוא גבול. ואחרון חביב הוא המחשוב הקוונטי, זה תחום שהוא הרבה פחות בשל, הוא עדיין בשלב, הייתי קורא לזה המחקר המקדים, אבל אין ספק שזה הולך להיות פריצה דרך בקנה מידה היסטורי, כאשר הטכנולוגיה הזאת תגיע להבשלה, וגם פה אנחנו מבטיחים שהתשתיות תהיינה בישראל. תחום הקלימטק, רמזתי על זה קודם בדבריי לגבי הסקטורים, הרבה מאוד עולמות מוחשיים שדורשים חדשנות טכנולוגית, תחת הקלימטק אפשר לשים גם מזון וגם חקלאות וגם אנרגיה ותחבורה ובינוי ותעשייה, כל העולמות האלה צריכים להמשיך לספק שירותים לאנושות תוך כדי ירידה והגעה לאפס פליטות גזי חממה. הדבר הזה דורש המצאות, דורש טכנולוגיה, ולישראל יש את הידע ואת היכולת להביא חלק משמעותי מהפתרונות הנדרשים. לסיום, אני רוצה לדבר על נושא נוסף שאני בטוח שיעניין אתכם. ישראל ידועה כמקום שבו ממציאים הרבה מאוד טכנולוגיות, הרבה מאוד מוצרים ושירותים טכנולוגיים. לצערי, לא ידועה עדיין כמקום שבו גם מטמיעים את הטכנולוגיות הללו, לטובתנו כולנו האזרחים. ניתן את הדוגמה אולי הכי בולטת, פינטק, ישראל היא מעצמת פינטק. לא הרבה מתוך השירותים שמפותחים פה מיושמים בישראל, לטובתנו כאזרחים וכצרכנים, ואת המציאות הזאת אנחנו רוצים גם לשנות. הקשר הזה נוצר מכיוון שהשוק הישראלי הוא שוק קטן, הרבה חברות הייטק מעדיפות לרוץ ישר לשווקים הגדולים בצפון אמריקה ובאירופה, פועלים פה עם רגולציה שלפעמים יכולה להיות מאוד שמרנית, שפה שלא מעניינת מקומות אחרים בעולם, כל אלה הם חסמים שגורמים להרבה מאוד חברות הייטק לדלג על השוק הישראלי. אנחנו חושבים שיש פה ווין ווין שאפשר לייצר על ידי יצירת ארגזי חול רגולטוריים שיאפשרו לחברות הייטק להתנסות בישראל. זה יאפשר להם לצאת תחרותיות יותר לעולם. אם תרצו דוגמה טובה, חברות התעשייה הביטחונית שמנסות קודם את הטכנולוגיה שלהם עם צה"ל ואחר כך יוצאות הרבה יותר מוכנות לתחרות העולמית. וכמובן הווין השני יהיה לכלכלה הישראלית ולכולנו כאזרחים להטמיע את הטכנולוגיות האלה בישראל. אני שם פה שלוש דוגמאות למיזמים כאלה של ארגזי חול רגולטוריים שאנחנו מפעילים בימים אלה ממש. רחפני משלוחים, אם ראיתם לאחרונה רחפנים גדולים, לא רחפני צילום שאנחנו בדרך כלל רואים מעל הראש שלכם, אז זה מיזם הרחפנים הלאומי שהוא נעשה בשיתוף פעולה עם משרד התחבורה ורשות התעופה האזרחית, שלראשונה בעולם, לא לראשונה בישראל, מאפשר לרפני משלוח לעלות לאוויר, להעביר משלוחים ממקום למקום. כבר העברנו שם מנות דם וגלידה וסושי וכל דבר אחר שתעלו על דעתכם, ואפילו לאחרונה הצטרפו לניסויים רחפנים שהם מוניות אוויר שיכולים לשאת גם בני אדם ממקום למקום, אם תרצו, דרך נהדרת בעתיד, כמובן שזה ייקח זמן להבשיל, להתמודד עם הגודש בדרכים, אבל יש פה מספר עשרות חברות ישראליות שבינתיים משפרות מאוד את המוצרים שלהם ואת השירותים שלהם ויוצאות לתחרות העולמית ממש בקאטינג אג'. אותו דבר תחום התחבורה הציבורית, משרד התחבורה סולל המון נת"צים, כולנו רואים את זה בכבישים, יש בעיה קטנה, אין מספיק נהגים של אוטובוסים, ממש חסרים אלפי נהגים וקשה לגייס אותם, הרעיון הוא שבינה מלאכותית תנהג את האוטובוסים שלנו בעתיד, גם זה עיקר זמן, אל תצפו לעלות על אוטובוס מחר בבוקר, אבל אם נצליח במיזם הזה, אז תהיה פה גם תעשייה יותר חזקה של נהיגה אוטונומית, וגם כולנו כאזרחים נוכל לקבל שירות של תחבורה ציבורית הרבה הרבה יותר טוב.
המיזם האחרון הוא בנייה מודולרית, שוב משבר הדיור בישראל, גם כאן אנחנו מנסים לרתום את ההמצאות, את הטכנולוגיה הישראלית כדי לקצר את משך הבנייה, לשפר את איכות הבנייה, להוריד את כמות תאונות העבודה באתרים הללו, להוריד את כמות פליטת גזי החממה, הרבה מאוד אתגרים שיש פה במיזם הבנייה המודולרית. אלו הדברים שאני רציתי לחלוק איתכם, ואני מעביר אתכם עכשיו לכלכלן הראשי של הרשות, דוקטור אסף קובו. שלום לכולם, נעלה את המצגת. בסדר גמור. אז כאמור, דרור דיבר על מה קורה בהייטק, אני רוצה לעשות איזושהי צלילה לנושא של העובדים בענף ההייטק. אז אם דיברנו מקודם על כך שזה הענף עם התוצר הגבוה ביותר, שגם צמח באופן המשמעותי ביותר בעשור האחרון, אז אפשר לראות שגם מבחינת העובדים בהייטק, הצמיחה בעשור האחרון הייתה פנומנלית, והוא גדל כמעט פי שתיים, צמח ב-83% לאורך העשור. הוא עדיין לא הענף שמעסיק הכי הרבה עובדים במגזר הפרטי, ענף המסחר הסיטונאי והקמעונאי הוא עדיין הענף שמעסיק הכי הרבה עובדים, אבל הוא בהחלט הענף הצומח ביותר, השני בגודלו, ואפשר לראות גם שבתקופת הקורונה, שזאת הבטן הזאת שקיימת ברוב הענפים, הוא גם היה ענף שהתמודד עם הקורונה בצורה הכי טובה, ולמעשה המשיך לצמוח וצמח בקצב גבוה יותר, לעומת ענפים אחרים, שכן ניתן לראות את ההאטה בהם. בנוגע להרכב המגדרי ושל האוכלוסיות שעובדות בהייטק הישראלי, אז אפשר לראות ש... יש לנו כ-400,000 שכירים בענף ההייטק, שמחולקים בגדול שני שליש גברים ושליש נשים, כאשר אפשר לראות שרובם גם יהודים שאינם חרדים, האוכלוסייה החרדית היא סדר גודל של 3% מהענף, והאוכלוסייה הערבית היא בערך 2% מהשכירים בענף. אבל כאן זאת הייתה הסתכלות על, על ענפי ההייטק עצמם. בנובמבר האחרון הגישה את ההמלצות שלה ועדת הון אנושי להייטק, או שמוכרת בשם שלה גם בתור ועדת פרלמוטר, ואחת ההמלצות המרכזיות שלה היו שבעצם אנחנו צריכים להסתכל לא רק על ענפי ההייטק, אלא גם על עובדים במקצועות טכנולוגיים שעובדים מחוץ לענפי ההייטק, לצורך העניין, אותו מתכנת או מתכנתת בבנק הפועלים, ברמי לוי וכולי. וכאשר אנחנו מסתכלים על הספירה הזאת, אז בעצם אנחנו מגלים שבהגדרה הרחבה יותר, שאנחנו קוראים לה משרות טק, מועסקים בערך כחצי מיליון ישראלים, והם 14% מהעובדים מכוח העבודה שיש לנו בישראל, וגם כאן הצמיחה אפשר לראות אותה לאורך כמעט כל העשור האחרון. אחת הנקודות המרכזיות היא בעצם מאיפה מגיעה הצמיחה הזאת. ההתפוצצות של הגיוסים, כמו שדרור הראה, בשנים 21 ובמחצית הראשונה של שנת 22, היו מאופיינים בהרבה כסף שזרם לחברות שהוגדרו חברות צמיחה. עכשיו, מלבד הכסף הגדול שזורם כאן, ויותר אנשים שנהנים מההייטק, אנחנו ראינו בזה אירוע חיובי, מכיוון שהוא אפשר להרחיב את מגוון התפקידים והמקצועות של אנשים שיכולים לעבוד בענף ההייטק, ובעצם ליהנות משכר גבוה ולתרום לפריון גבוה. אז בעצם מה שאנחנו רואים כאן זה כמה עובדים שאינם טכנולוגיים, יש על כל עובד טכנולוגי בכל אחד מהסוגים השונים של, של החברות. אז אם נתחיל מלמטה, מהסטארט-אפים, שסטארט-אפ זה הגדרה די יבשה של הלמ"ס, זה חברה שהיא בת פחות מ-10 שנים, עובדים פה פחות מ-80 עובדים ויש לה הכנסות של פחות מ-20 מיליון שקל, אז אפשר לראות שבחברות מהסוג הזה יש מעט מאוד עובדים שהם לא טכנולוגיים, ולמעשה על כל עובד טכנולוגי יש בערך שליש עובד שאינו טכנולוגי. מעליהם נמצאים המרכזי פיתוח הרב-לאומיים, אותם סדר גודל של 400 חברות, גוגל, מטה, אמזון וכולי. גם כאן, מכיוון שמדובר במרכזי פיתוח, רוב העובדים בהם הם עובדים טכנולוגיים, ולכן על כל עובד טכנולוגי מועסק שם בממוצע כחצי עובד שאינו טכנולוגי. בהמשך יש לנו את חברות ה-IT שנותנות פתרונות תוכנה ומזכירות בעצם שירותים לחברות אחרות. גם כאן רוב המועסקים
הם עובדים טכנולוגיים, ועל כל עובד טכנולוגי יש בערך שני שליש עובד שאינו טכנולוגי. ברגע שאנחנו מגיעים לחברות שמתחילות להיות יותר שלמות ויותר מלאות, אז אפשר לראות את חברות החומרה, שזה בעצם חברות שמייצרות מוצר מוחשי, שם על כל עובד טכנולוגי יש יותר מעובד שאינו טכנולוגי, עובד ורבע. אני קופץ רגע למעלה לחברות התוכנה השלמות, שם באמת יש מערכים שלמים של מחירות ושיווק ומערך משפטי וכולי, אז שם בעצם על כל עובד טכנולוגי יש בערך 2.5 עובדים שאינם טכנולוגיים, וזה בערך המספר המקובל גם בארצות הברית ובמקומות שונים בעולם. חברות הצמיחה זה משהו שנמצא איפשהו בתהליך בין סטארט-אפ לבין חברת תוכנה שלמה, ולכן זה מין ממוצע משוקלל כזה, ושם יש בערך עובד ושליש שאינו טכנולוגי, אבל כאמור, ככל שהחברה נמצאת בשלבים מתקדמים יותר והיא הופכת יותר להיות חברת תוכנה שלמה, רוב חברות הצמיחה הן בעיקר חברות תוכנה, אז המספרים מתקרבים לאותם 2.5 שראינו. ואם אנחנו נסתכל מאיפה הגיעה הצמיחה בענף הייטק מבחינת מספר העובדים, אז בצבע הכחול כהה זה בעצם עובדים בענף ההייטק בתפקידים טכנולוגיים, באמצע בוורוד זה עובדים בענף ההייטק בתפקידים שאינם טכנולוגיים, ובצד שמאל בתחלת זה עובדים בשאר המשק שעובדים בתפקידים טכנולוגיים. ניתן לראות בצורה מאוד ברורה שרוב הצמיחה במספר העובדים בענף היא של עובדים טכנולוגיים בהייטק, זאת אומרת אנחנו עדיין ענף שמוטה טכנולוגיה, ולמרות הכסף הגדול שזרם, מספר חברות הצמיחה ומספר העובדים הלא טכנולוגיים שבענף עדיין לא צמח בקצב כל כך גבוה. אפשר לראות את זה גם כשאנחנו מסתכלים על אותם סוגי עובדים בשיעורי צמיחה באחוזים, הברים כרגע מתארים את שיעור הצמיחה באחוזים משנה לשנה, ניתן לראות שעדיין שיעורי הצמיחה הגבוהים ביותר הם של עובדים טכנולוגיים. בקרב עובדים לא טכנולוגיים ועובדים טכנולוגיים מחוץ להייטק, אפשר לראות שהם היו גם מאוד רגישים בתקופת הקורונה, ולמעשה היו פיתורים נטו של עובדים בתפקידים האלה ובמקצועות האלה בהייטק ומחוץ להייטק. נקודה נוספת שאנחנו מסתכלים זה על הרכב האוכלוסייה, אז הזכרנו את העובדה שבערך שליש מהעובדות בהייטק הם נשים, גם כשאנחנו מסתכלים ברזולוציה של משרות טק וכוללים את העובדות הטכנולוגיות מחוץ לענף ההייטק, המספרים לא משתנים, אנחנו ברמה של שליש, וכשמסתכלים על ענף ההייטק בעצמו, הנתון הזה הוא נכון בערך ל-30 שנה האחרונות, שזה הנתון הראשון שהצלחנו למצוא, מאמצע שנות ה-90 יחס גברים נשים בהייטק עדיין לא השתנה. וכשאנחנו מסתכלים על האוכלוסייה הערבית והאוכלוסייה החרדית, אז הערבים כאן בוורוד, החרדים כאן בכחול כהה, האחוזים שלהם עדיין נמוכים. צריך לזכור שמספר העובדים בהייטק צמח בקצב מאוד גבוה לאורך כל התקופה הזאת, אז אפשר אולי להתנחם בכך שחלקם בענף לא נשחק, אבל הם עדיין לא מצליחים להגיע לחלקם באוכלוסייה, האוכלוסייה הערבית היא סדר גודל של 20% מהאוכלוסייה, האוכלוסייה החרדית בסביבות ה-12% מהאוכלוסייה, זאת אומרת, אפשר לראות את זה גם בתור איזשהו נקודה לעתיד, שאם נצליח לשלב את האוכלוסיות האלה יחד עם להגדיל את חלקן של אנשים בהייטק, יש עדיין מקום רב לצמיחה בענף. הניתוח שאנחנו מציגים כאן הוא בעצם לנסות ולהתייחס להעדפות השונות של סוגי האוכלוסיות השונות, והנקודה המעניינת כאן שוב נוגעת לנשים. אם נסתכל על שתי השורות התחתונות שמתייחסות לנשים ערביות ונשים חרדיות, אז אמנם מבחינה אבסולוטית לא מדובר בהרבה, 3,000 נשים ערביות ו-11,000 נשים חרדיות, אבל רובן מתוך האוכלוסייה הזאת בוחרות לעסוק בתפקידים טכנולוגיים ולא במשרות לא טכנולוגיות בהייטק. לעומת זאת, הנשים היהודיות שאינן חרדיות, למעשה הם האוכלוסייה שמשתתפת בחלק הגבוה ביותר במשרות לא טכנולוגיות בהייטק. חלק מזה יסביר גם פערי שכר שקיימים בין גברים ונשים באופן כללי וגם בפרט בהייטק. אז אם דיברנו על שכר, הנתון הבא מסתכל בעצם על צמיחת השכר בהייטק לעומת צמיחת השכר בשאר המשק. אפשר לראות שלפני עשור היינו בפער של בערך פי 2,
שכר ממוצע במשק של 8,000 שקלים, לעומת כמעט 19,000 בהייטק, ובשנת 22 אנחנו בפער של כמעט פי 3, 28,000 שקלים, לעומת כ-10,000 שקלים. הנקודה המעניינת להסתכל על זה, שאולי ממחישה את זה, זה שלאורך עשור משק בית שיש בו עובד או עובדת הייטק, למעשה מצא את עצמו עם עוד הכנסה שלמה, שהיא שווה בגודלה להכנסה הממוצעת בשאר המשק, הצמיחה פה היא של כ-9,000 שקלים בחודש, זה נכון שבמונחי נטו זה לא אותו דבר, בגלל שיעורי המיסוי, אבל יש כאן חשש מאוד גדול להתרחבות הפערים והאי שוויון בחברה, כתוצאה מכך שהייטק הוא אמנם חלק משמעותי בכלכלה, אבל כאמור מעסיק עדיין רק כ-14% מהעובדים. ואם אנחנו מדברים על שכר, אז תמונת הראי זה בעצם להסתכל על הפריון, אז אפשר לראות את הפריון לשעה בענף ההייטק שעומד על כ-340 שקלים לשעה, שזה לעומת ממוצע של כ-180 שקלים לשעה בשאר המשק. הנקודה המפתיעה כאן היא שההייטק הוא לא הענף עם הפריון הגבוה ביותר במשק, נמצאים מעליו ענף השירותים הפיננסיים ושירותי הביטוח, שהמעבר שלהם ברמת הפריון את ההייטק זה אירוע של השנה, שנתיים האחרונות, דווקא בגלל מהלכי התייעלות שעבר על המגזר הזה, וגם הכנסה של אמצעים טכנולוגיים לתוך הבנקים וחברות הביטוח, וזה איזושהי דווקא דוגמה חיובית למה יכול לקרות לפריון בענפים שכן מאמצים חדשנות טכנולוגית. כמובן, כל נושא הריבית הוא קצת פחות רלוונטי כאן, כי אנחנו מדברים על שנת 22, הריבית התחילה לעלות באופן משמעותי בכמה חודשים האחרונים. נתון מעניין כאן זה עוד פעם לגבי ענף הספקת חשמל, מים וביוב, זה ענף קטן יחסית, מועסקים בו כ-40,000 איש בלבד, זה בערך עשירית מענף ההייטק, ומכיוון שהוא ברגולציה כמעט מלאה, התעריפים בו נקבעים על ידי הממשלה, אז אולי זה קצת פחות מפתיע. זה מסכם בעצם את החלק של כוח האדם. אני אעבור לדבר קצת על השקעות. אז קודם כל, הנקודות החיוביות, אם אנחנו מסתכלים על העשור האחרון, החדשנות הישראלי משך סדר גודל של השקעות בהיקף של כ-95 מיליארד שקלים. אנחנו שמנו כאן כמה מקומות שונים בעולם לצורך השוואה ורפרנס, אז כמובן שההאב המרכזי בעולם, סיליקון ואלי בסן פרנסיסקו, משך באותה תקופה השקעות בהיקף של כמעט חצי טריליון דולר, ניו יורק עוד האב משמעותי עם כ-200 מיליארד דולר, ובוסטון עם כ-140 מיליארד דולר, יש כמובן גם את ההאבים הסינים בבייג'ין ובשנגחאי, אבל אפשר לראות שבהשוואה למקומות אירופיים אחרים, כמו לונדון, פריז, ברלין, המצב של ישראל לאורך העשור מלמד על מקום די מבטיח, אנחנו במקום השישי בהסתכלות שעשינו. עוד נקודה שמלמדת על הבגרות של ענף ההייטק הישראלי, בעצם אנחנו מסתכלים כאן על שיעור סבבי הגיוס של 50 מיליון דולר ומעלה, איזה חלק הם מהווים מכלל סבבי הגיוס, אז אפשר לראות שישראל נמצאת בסביבה של ההאבים המפותחים, כמו סן פרנסיסקו, בוסטון, סן דיאגו, וההאבים הסינים. אבל אם אנחנו מתחילים ולהיכנס לעומק ולהסתכל בראייה שנתית, ולא בראייה על פני כל העשור כמקשה אחת, אז בעצם אנחנו יכולים לראות מהגרף הזה שמשווה בעצם את גיוסי ההון בהאבים השונים לאורך זמן, אפשר ללמוד כמה דברים. דבר ראשון, ומי שהיה ספק, ההייטק זה ענף גלובלי, כשאנחנו חווים צמיחה, גם האבים אחרים חווים צמיחה, וכשיש ירידה אצלנו, יש גם ירידה בהאבים אחרים. מה שמשנה בעיקר זה עניין הפערים. שני האבים שכדאי להתמקד בהם זה מה שקורה בלונדון ופריז, אז אם בשנת 2013 היקף הגיוסים בישראל היה פי 2 מאשר בלונדון ופי 5 מאשר בפריז, אז אפשר לראות שבשנת 22 לונדון כבר עקפה אותנו, ופריז סגרה חלק ניכר מהפער, אז כמו שדרור ציין, אנחנו נמצאים בתחרות מתמדת אל מול העולם. לגבי מה שקורה בחודשים האחרונים, אז ניגע בזה עוד מעט קצת יותר לעומק.
הסתכלות נוספת כרגע על הגיוסים בישראל לאורך זמן, עשינו כאן חלוקה בין גיוסים של פחות מ-50 מיליון דולר לגיוסים של מעל 50 מיליון דולר, אז אפשר לראות שעיקר הצמיחה בסך הכסף שזורם לישראל מגיע מגיוסים בהיקף משמעותי, זאת אומרת גיוסים של מעל 50 מיליון דולר, אפשר לראות גם איך סבב הגיוס הממוצע קופץ בשנת 21 לגיוס ממוצע של 19 מיליון דולר, ולכן יש פה גם עניין של שווים שעלו, ולכן גם כל מה שקורה עכשיו יכול להיות שזה חלק מחזרה לשווים נמוכים יותר. נקודה נוספת, דרור הזכיר את העניין של התלות שלנו במשקיעים זרים, הגרף שהוצג מקודם מתייחס לכלל פעילות המו"פ, זאת אומרת גם פעילות מו"פ שנעשית בחברות שמתממנות מה-P&L שלהם, או למשל התעשיות הביטחוניות או חברת טבע למשל, אז גם פעילות מו"פ שלהם נספרה שם. כשאנחנו מסתכלים על מימון של הון סיכון, אנחנו יכולים לראות שהיקף התלות בהון הזר היא אפילו עוד יותר משמעותית, ואנחנו מדברים על סדר גודל של 75-80% מהכסף שהולך להון סיכון הישראלי, שמקורו ממשקיעים מחוץ למדינה, מקרנות זרות. גם הכסף של המשקיעים המקומיים, של הקרנות הישראליות, חלקו מגיע ממשקיעים מחול, ולכן התלות שלנו בהון הזר, בכל מה שנוגע להון סיכון, היא אפילו עוד יותר גדולה ועוד יותר משמעותית. כאן אנחנו מסתכלים על היקף הגיוסים דווקא של הקרנות הישראליות ולא של החברות הישראליות, מתוך איזושהי רצון להסתכל מה צפוי לנו בעתיד. אז כרגע אפשר לראות שגם בשנת 21 וגם בשנת 22, למעשה לאורך כל התקופה, היה גידול משמעותי בהון שקרנות ישראליות הצליחו לגייס, בעיקר הקרנות הגדולות, קרנות של 200 מיליון דולר ומעלה, הקרנות הקטנות שמשקיעות בשלבים המקדמים, היקף הגיוסים שלהם, כפי שאתם יכולים לראות, לא גדל באופן משמעותי, ולכן הערכה שלנו היא שכרגע יש כסף, לפחות ברמה מסוימת, וצריך, ואנחנו צריכים לראות מה אנחנו יכולים לעשות בשביל לגרום למשקיעים להשקיע אותו, כאשר הנקודה שמדאיגה אותנו בעיקר, זה הירידה במספר הסטארט-אפים. שוב, הנתון לשנת 22 הוא עדיין תחזית, הנתונים האלה לוקח להם שנה ולפעמים אפילו יותר להתייצב, אבל כן אפשר לראות באופן מאוד בולט את מגמת הירידה במספר הסטארט-אפים שנפתחו, מה-C בשנת 2014-2015 של אזור כ-1400 סטארט-אפים, למספר של משהו בין 600 ל-700 סטארט-אפים כיום. אז בדרך כלל שאנשים רואים את השקף הזה, עולות שתי שאלות. השאלה הראשונה, מה קרה שירדנו כל כך מהשיא? והשאלה השנייה, אז מה זה מספר נמוך מדי? אז אני אנסה לענות על שתי השאלות האלה. המספרי שיא של שנת 2014-2015 מקורם בכמה שינויים טכנולוגיים שקרו. א', זמינות יותר של שירותי ענן, והשנים האלה היו שנות הפריחה בעצם של הרשתות החברתיות, ובעצם היו הרבה חברות אפליקציה, אפשר לקרוא לזה, היה הרבה יותר קל להקים חברה, והמשאבים היו הרבה יותר זמינים. ואנחנו רואים שרוב הירידה, בערך 60% מהירידה במספר הסטארט-אפים, מיוחס לפחות חברות שנפתחות בענפים שמשויכים תחת המטריה של סושיאל מדיה. לגבי המספר האופטימלי או המספר הנמוך, מתחתיו זה איזשהו קו אדום של מספר סטארט-אפים שנולדים כל שנה, אין תשובה חד משמעית לשאלה הזאת, אין נקודת אופטימום שהיינו אומרים אנחנו רוצים להיות ב-X סטארט-אפים בשנה, זה עניין של ניהול סיכונים, בסופו של דבר אנחנו היינו מעדיפים לטעות למעלה, זאת אומרת שיפתחו יותר סטארט-אפים מאשר האופטימום, מאשר שיפתחו פחות סטארט-אפים, מכיוון שכמו שהצגנו בהתחלה, יש מספר גבוה מאוד של גופי השקעה שפועלים בישראל, צריך לייצר להם איזשהו דיל פלואו של השקעות, ובנוסף מספר הסטארט-אפים הם לא עתירי כוח אדם, בגלל זה הם סטארט-אפים, ולכן אם יש מספר מהנדסים שפותחים סטארט-אפ, זה דווקא השקעה חיובית מבחינתנו, ולא אובדן גדול של מהנדסים שהם עדיין משאב במחסור.
אז אני עובר הלאה, הצגנו באמת שרוב הכסף זורם לחברות התוכנה, גם מלאי החברות שקיים כרגע באקוסיסטם הישראלי הוא רובו מוטה תוכנה, כאמור הרבה חברות מתחום התוכנה הארגונית, תוכן ומדיה, פינטק, סייבר, מסחר מקוון וכולי, אתם יכולים להתרשם מההתפלגות הזאת, אבל הנקודה היא שזה לא תמיד היה ככה. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על התפלגות ההשקעות של השוק הפרטי לפני עשור, ב-2013 לעומת 2022, אז נכון, תוכנה ארגונית פינטק בסייבר, היום מושכים חלק ניכר מההשקעות, אפשר לראות את זה בברים הכהים יותר, אבל לפני עשור חלקם לא היה גדול יותר מתחומים שהיום אנחנו מגדירים יותר כמוצרים מוחשים, כמו מכשור רפואי, כמו ענפי התקשורת, שזה למעשה הסמי-קונדקטורס, שאר מדעי החיים, ולכן זה בעצם איזושהי תופעה שקורית בשוק בשנים האחרונות, אנחנו הופכים להיות יותר ויותר מוטי תוכנה, ולכן כפי שהראינו לכם, ההשקעות של רשות החדשנות מכוונות יותר לתחומים שהם בסיכון גבוה, וזה בדרך כלל אומר מוצרים מוחשיים, שזמן ההגעה שלהם לשוק ארוך יותר. אז בכמה דקות שנותרו לי, אני אנסה לדבר טיפה על מה שקורה עכשיו. בנייר העמדה שפרסמנו לפני כחודשיים וחצי, שלושה, דיברנו על אפשרות למגמת היפרדות, שתכף נרחיב על זה, אבל בגדול האמירה הייתה שמה שקורה בתל אביב, בין אם זה בבורסה בתל אביב, בין אם זה בענף ההייטק שעדיין מרוכז בתל אביב ואזור המרכז, מתחיל להתנתק ממה שקורה בארצות הברית בעיקר, שזה הסמן המרכזי שאנחנו עוקבים אחריו. אז ברבעון הראשון של שנת 23, מדד הנאסד"ק עלה ב-23-24%, היום זה כבר אפילו יותר, ובאותה תקופה מדד הטכנולוגיה בתל אביב ירד ב-1%. גם היום המספרים לא השתנו באופן מהותי, תל אביב טכנולוגיה עלה באחוזים בודדים. מה שאנחנו ניסינו לעשות זה לראות איזושהי קבוצת ביניים, שאנחנו עוקבים אחרי חברות טכנולוגיה ישראליות שנסחרות בנאסד"ק, כ-100 חברות כאלה, ובעצם ראינו שהצורה שלהם היא איפשהו באמצע, סדר גודל של 10-11%. עכשיו, זה לא איזושהי תופעה שהיא לאורך זמן, בהסתכלות ארוכת טווח, החברות הטכנולוגיה הישראליות בנאסד"ק דווקא מכות את המדד ומשיגות תשואה גבוהה ממנו. האירוע הזה של התהפכות התשואות, שהנאסד"ק עולה בקצב גבוה יותר מהחברות הישראליות, זה למעשה אירוע של החודשים האחרונים ולמעשה מתחילת השנה. עוד תופעה שאנחנו עדים לה, זה בעצם מה שקורה לעובדים בהייטק. אז התחלתי את ההצגה שלי בכך שציינתי שענף ההייטק זה הענף שצמח מבחינת מספר עובדים בקצב הגבוה ביותר מכלל הענפים במגזר הפרטי בעשור האחרון, ולמעשה חוץ מתקופת הקורונה מספר העובדים בהייטק עלה בקצב קבוע, לא בקצב קבוע, אבל עלה לאורך כל התקופה. מה שאנחנו רואים ברבעון הראשון וברבעון השני של שנת 23, שלמעשה הלמ"ס פרסמו עדכון של הנתונים ממש לפני כמה שעות, זה שלראשונה יש ירידה במספר העובדים בהייטק. אז האירוע הזה התחיל בעצם עם ירידה במשרות הפנויות, אז בגרף שאתם רואים, הברים הכחולים, זה שינוי רבעוני במספר המועסקים, זאת אומרת כמה מועסקים נוספו או נגרעו מענף ההייטק בכל רבעון, ובוורוד זה השינוי במספר המשרות הפנויות, זאת אומרת כמה משרות פנויות נוספו או נגרעו במהלך כל רבעון. אז כאמור, בשנת השיא, ב-21, עלייה במועסקים, עלייה במשרות הפנויות. מאמצע 22 אנחנו מתחילים לראות ירידה במספר המשרות הפנויות, זאת אומרת לאט לאט הכסף, כמות הכסף שזורמת התחילה לרדת, בהתאם חברות מפרסמות פחות משרות פנויות, ומתחילת שנת 23 גם ירידה במספר המועסקים. הנתון העדכני שפורסם זה שבמהלך המחצית הראשונה של 23, מספר המועסקים בחברות התוכנה וההייטק ירד ב-10,000 איש. אז בעצם האינדיקטור המרכזי שאנחנו מסתכלים עליו זה על מדד הנאסד"ק, זה גרף טיפה מורכב, אני אנסה להסביר אותו. מה שאנחנו רואים בקו הכחול זה בעצם שינויים במדד, הקו הכחול הכי, סליחה, זה שינויים במדד הנאסד"ק לאורך זמן,
ויש לנו בוורוד את מספר המשרות הפנויות בהייטק, ובתחלת את גיוסי ההון של חברות הטכנולוגיה הישראליות. ומה שאנחנו יכולים לראות זה שמדד הנאסדק זה איזשהו מנבא די מוצלח למה שקורה בהייטק הישראלי. זאת אומרת, מה שקורה בנאסדק, אם הוא מתחיל לעלות, אז בפיגור של רבעון אחד או שניים, גם גיוסי ההון של החברות הישראליות וגם המשרות הפנויות שמפורסמות בהייטק, כי בסופו של דבר ההון שזורם להייטק הישראלי מממן בעיקר שכר, גם נתוני המשרות הפנויות מתחילים לעלות. ומה שראינו, כפי שהצגתי בשקף הקודם, זה שמדד הנאסדק בעצם מתחילת השנה התחיל לטפס. לעומת זאת, מספר המשרות הפנויות בישראל עדיין בירידה, וגיוסי ההון של החברות הישראליות לא ממריאים. ולכן אנחנו מקווים שהיינו מצפים שבמצב עניינים רגיל, גם כמות הכסף וגם מספר המועסקים בהייטק, ממש בתקופה הזאת אמור להתחיל לטפס מעלה, בשביל לשמור במידה והקשר עם הנאסדק עדיין קיים. אבל אם הקשר הזה מתחיל להתרופף, אז ענף ההייטק שלנו נמצא באיזושהי נקודה בעייתית, כי לא ברור מה המדד שהוא עוקב אחריו ומה המאפיינים החדשים שהוא יסגל לעצמו. אז עד כאן, תודה רבה, וזה נראה לי מתחיל את החלק של השאלות והתשובות. אז אנחנו נתחיל עם כמה שאלות שהועברו אליי. דרור, אתה רוצה לקחת את השאלה הראשונה? כן, אני אעבור ככה על כמה שאלות אולי שנשלחו בצ'אט. שאלה ראשונה היא שאלה טכנית לגבי מספר החברות, כמה מתוכן ישראליות, כמה זרות. אז כפי שאמרתי בהתחלה, יש כ-9,000 חברות הייטק פעילות בישראל, מתוכן כ-400 חברות רב-לאומיות. נשאלנו מה הרשות עושה לקידום סטארט-אפים עכשיו, זאת שאלה מאוד חשובה וחשוב לי להדגיש את התשובה. אנחנו יודעים מהניסיון של ישראל וגם הניסיון של מדינות אחרות, שדווקא תקופות של העתה בהשקעות הן התקופות שבהן נולדות החברות הכי טובות, כמה מהשמות הכי חזקים גם בהייטק הישראלי וגם בהייטק האמריקאי, החברות החזקות ביותר נולדו דווקא בתקופות של משבר ושל העתה בגיוסים, ולכן אנחנו חושבים שזה זמן מצוין להקים סטארט-אפים, אולי קצת בניגוד לאינטואיציה. אנחנו ממקדים הרבה מאוד כספים ומאמצים היום לעזור ליזמים בתחילת הדרך. אולי ראיתם בתקשורת קמפיין שאנחנו מנהלים למסלול תנופה, למסלול שממש יזם או יזמת שנמצאים בשלב הרעיון, עוד אפילו לא הקימו חברה, ייתכן שהם עדיין עובדים בעבודה הקודמת שלהם, יכולים לקבל מאיתנו עד 200,000 שקל כדי לפתח את הרעיון, לעשות תיקוף שוק, לעשות בדיקה ראשונית של הטכנולוגיה, וברגע שהם מרגישים בטוחים עם הרעיון, לצאת ולהקים חברה. ומסלולי הרשות פתוחים למעשה לכל השלבים של החברה, משלבי הפרסיד והסיד, דרך שלבי ה-A, B ושלבי הצמיחה. לכל אחד מהשלבים יש לנו מסלולי השקעות, וכולכם מוזמנים לבדוק את אתר הרשות ולראות אם יש דברים שמתאימים לכם. אז אנחנו בהחלט מעודדים יזמות דווקא בעת הזאת. אני בינתיים אקח כמה שאלות טכניות שעלו פה עד שתמצא את זה. אז לגבי איך אנחנו מגדירים עובדים טכנולוגיים, אז למעשה אלו לא הגדרות שלנו, אלה הגדרות של הלמ"ס שוועדת פרלמוטר נמצא. בדוח עצמו שמפורסם באינטרנט יש רשימת מקצועות מלאה שאומרת מה הוא עובד טכנולוגי ומה הוא עובד שאינו טכנולוגי. אני רק אענה בצורה מפורשת, עובדים טכנולוגיים הם לא בהכרח רק אקדמיים, יש גם טכנאים מסוגים שונים. לגבי הנתונים של אחוז העובדים מהמגזר הערבי והחרדי, הנתונים האלה הם מבוססים סקר כוח אדם. אני מזכיר שוב שהנתונים שהצגנו לגבי החברה הערבית, צריך לשים לב אם אנחנו מדברים רק על ענף ההייטק, או אם אנחנו מדברים על ההגדרה הרחבה יותר של משרות טק, שכוללות גם עובדים טכנולוגיים מחוץ לענפי ההייטק, שזה מה שאני הצגתי. אז בגדול המספרים הם באותם סדרי גודל, אבל יכולים להיות הבדלים של שברירי אחוזים לפה לשם באוכלוסיות האלה. לגבי הגדרה למי הוא חרדי, אז במקרה הזה מדובר על הגדרה עצמית, זאת אומרת מי שעונה בסקר שהוא חרדי. לגבי מה זה אומר פריון, פריון זה בעצם
איזשהו ניתוח שעשינו כאן ביחד עם הלמ"ס, זה בעצם לקחת את כל התוצר, את כל הערך המוסף שמגיע מענף כלכלי מסוים, לחלק אותו במספר העובדים שבו, ולחלק את זה במספר שעות העבודה הממוצע של אותו ענף, וככה בעצם מגיעים לפריון לשעת עבודה. לגבי מספר משרות בהייטק במקומות מקבילים בעולם, התפרצתם בדלת פתוחה, זה משהו שאנחנו עובדים עליו ממש בימים אלה, בשביל לחפש את מאגרי המידע הרלוונטיים לכך, ואנחנו, ואני מקווה שנוכל לפרסם משהו בהקשר הזה בקרוב. דרור, אליך? כן, שתי שאלות של מדיניות שהן בעיניי שאלות מצוינות וחשוב לי גם לענות עליהן פה. האם אי השקעה בפינטק היא חלק מאסטרטגיית השקעה מכוונת? התשובה היא לא. חשוב לי מאוד להסביר מהי אסטרטגיית ההשקעה של הרשות. אנחנו מקבלים כ-3,000 בקשות השקעה בשנה. תחשבו רגע על המספר הזה. כל הבקשות עוברות תהליך מאוד מדוקדק של due diligence, ממש כמו בקרן השקעות פרטית. כאשר הדברים שאנחנו מעריכים ומודדים בדיו דיליג'נס הזה, זה כמה פרמטרים. אחד, זה החדשנות הטכנולוגית, עד כמה היא פורצת דרך, עד כמה היא עמוקה, החדשנות הטכנולוגית. הדבר השני הוא הפוטנציאל הכלכלי, האם מדובר פה בענף שיכול להביא הכנסות משמעותיות, מה תהיה התרומה למשק במידה והחברה הזאת תצליח, ומה היכולת של הצוות לכן לבצע את העבודה. אנחנו את כל אותם 3,000 בקשות בודקים בדיוק בקריטריונים האלה ובוחרים את ההצעות הטובות ביותר שמתאימות לפרופיל ההשקעה שלנו, כלומר אזורים שיש בהם מיעוט משקיעים פרטיים. לא אמרתי מילה על סקטור, לא הזכרתי פינטק או אנרגיה או פודטק או כל דבר אחר. אנחנו לא מחליטים מראש באיזה סקטור אנחנו משקיעים ובאיזה סקטור אנחנו לא משקיעים, ולא מחליטים מראש כמה להשקיע בכל סקטור. הכל תוצאתי על בסיס תחרותי ועל בסיס מצוינות. העובדה שאנחנו לא משקיעים בפינטק היא בדיוק בגלל שיש מספיק משקיעים בתחום הזה, לא בגלל שאנחנו לא רוצים להשקיע בפינטק. ואם בפינטק תהיה חברה שיש לה חדשנות פורצת דרך וסיכון גבוה שלא מצליחה לגייס, אז בהחלט יש סיכוי שאנחנו נשקיע בה. זה כאמור, כל המטרה שלנו זה להשקיע במקומות שהשוק הפרטי מתקשה להשקיע בהם, כדי להבטיח שההייטק הישראלי יישאר בחזית של החדשנות הטכנולוגית. שאלה נוספת שהיה לי חשוב לענות עליה, רגע, ברח לי פה הצ'אט. תודה, אני יכול לענות בינתיים, יש פה שאלה שמדברת על מגמה של רישום סטארט-אפים חדשים בחו"ל במקום בישראל, אז למעשה זה נתון שהצגנו אותו בנייר העמדה שפרסמנו לפני חודשיים. אם בעבר הרישום של חברות הייטק ישראליות, זאת אומרת, אם נחזור ממש להיסטוריה, אז הם נרשמו בעבר ברובן המוחלט בארצות הברית ולא בישראל. היה שינוי בחקיקה שבעצם יצר תמריצים, תמריצי מס ליזמים לרשום את החברות שלהם בישראל, ומאז ראינו היפוך מגמה, וממש 80 ומשהו אחוז מהחברות ממה שאנחנו מכירים היו נרשמות בישראל, ורק המיעוט שלהם היה נרשם בחול. מבדיקה שעשינו כאמור ופרסמנו לפני חודשיים שלושה, התמונה התהפכה, וסדר גודל של 50-80% מהחברות החדשות שנפתחות בישראל למעשה נרשמות כיום בחול. שאלה נוספת, הרשות משקיעה בסטארט-אפים, אך מה קורה עם חברות שהגיעו לשלב המוצר ולגמר להן האוויר כשהן כמעט בשלב הצמיחה? אז אני רוצה לנצל את הבמה הזאת ולהגיד שלרשות יש מסלולים לכל שלבי החיים של חברת סטארט-אפ ואפילו של חברות גדולות. וכדאי מאוד לכל חברה לבדוק היטב באתר שלנו איזה מסלולים יכולים לעזור לה בשלב שבו היא נמצאת. אני אתן דוגמה, כאשר חברה מסיימת לפתח את המוצר, אנחנו יכולים לעזור לה בפריצה לשוק. יש לנו גם מסלול של פיילוטים בישראל, ביחד עם חלק משמעותי ממשרדי הממשלה, אנחנו פותחים אתרי הרצה בישראל כדי לקבל בעצם לקוחות ראשונים פה בארץ, וגם פיילוטים בחול. יש לנו עשרות הסכמים עם תאגידים רב-לאומיים שמחפשים טכנולוגיה ישראלית, ואנחנו עושים להם את המאץ'מייקינג לחברות ישראליות כדי לעשות את בעצם את ההתקנות הראשונות אצל לקוחות בחול ולפרוץ לשווקים.
מסלול נוסף שאנחנו מפעילים לחברות שסיימו את שלב המו"פ זה מסלול המעבר מפיתוח לייצור. חברה שסיימה לפתח מוצר מוחשי וצריכה עכשיו לבנות את קו הייצור שלה, יכולה לעזר בנו בשלב המחקר והפיתוח של תהליך הייצור. שוב, בעצם אנחנו מדברים כבר על שלב הצמיחה. כלים נוספים כמו תוכנית הורייזן האירופאית שמנוהלת על ידי רשות החדשנות, זו תוכנית של בערך 100 מיליארד יורו להשקעה במחקר ופיתוח בכל השלבים, מ-early stage ועד הצמיחה. מנהלת איסרד, המנהלת הלאומית של ישראל שעובדת מול תוכנית הורייזן האירופאית, יושבת ברשות החדשנות, אתם מוזמנים לפנות ולעזר בהגשות לתוכנית הורייזן. רק כדי לסבר את האוזן, ישראל משקיעה כל שנה בתוכנית הזאת כמיליארד שקל, וכל זה פתוח באופן, שוב, באופן תחרותי לכל חברה ישראלית, לכל חוקר ישראלי, ליהנות מהכספים האלה. כלומר, יש הרבה מסלולים והרבה דרכים לקבל מימון נוסף, גם בשלבי הצמיחה. אני מתאר עצמי שאני בעצמי כרגע שכחתי כמה. אני שוב מזמין אתכם להיכנס לאתר הרשות או לפנות למוקד השירות שלנו ולראות מה יכול להתאים לכם. יש כאן שאלה לגבי האם יש לרשות תוכנית מענה למצב בו הייטק ימשיך ממגמת ירידה בניגוד ליציאה מהמשבר בעולם. דרור, אתה רוצה לקחת את זה? סליחה, אני הייתי פה שקוע בצ'אט, אתה יכול לשאול שוב? כן, האם יש לרשות תוכנית מענה למצב בו הייטק ימשיך במגמת ירידה בניגוד ליציאה מהמשבר בעולם? כפי שהתבטאנו הרבה פעמים בחודשים האחרונים, אנחנו מאוד מקווים שמדינת ישראל תצא מהיציבות הפוליטית הזאת, כי אין ספק שזה לא מעודד את ההייטק, אם נדבר בלשון של לשון זהירה. אנחנו פועלים תחת הנחה שהיציבות הזאת אכן תעבור בקרוב ונוכל לחזור לעסקים כרגיל. אנחנו פועלים כרגע בעצם יחד עם שותפים בממשלה, במשרד האוצר, במשרד ראש הממשלה, למפות מה, איפה יש כשלים כרגע בשוק שהממשלה יכולה וצריכה להתערב בהם, ואנחנו, אני מניח, נכריז על כמה צעדים בקרוב. אני רוצה ברגע להגיד, בסוף גם לממשלה יש גבולות למה שהיא יכולה לעשות. רוב העבודה בהייטק הישראלי, ראיתם את זה גם קודם במספרים של ההשקעות, היא של המגזר הפרטי, היזמים, המשקיעים בארץ, המשקיעים מחול, הקרנות, ועד שהם לא יחזרו לפעילות מלאה, גם בהינתן המשבר הגלובלי, כנראה שלא נראה את המספרים שראינו ב-2021-2022. בסדר, אז נראה לי שהזמן שלנו תם. גם כמו שנועה אמרה בהתחלה, אנחנו נעלה את הוובינר הזה ליוטיוב ממש בימים הקרובים. את הדוח שפרסמנו אתם יכולים למצוא באתר הרשות, ואנחנו גם זמינים באתר שלנו במגוון כלים, בוואטסאפ, ב-SMS'ים וכולי. אתם ממש מוזמנים ואנחנו מעודדים אתכם לפנות אלינו. אז תודה רבה דרור, תודה רבה לכם, ולהתראות. תודה רבה אסף.